שלום לכולם, היום אנחנו נלמד את התניא היומי ליום כ"ח אייר שנה פשוטה. זה מתחיל בדף ע"ג עמוד ב', אמצע פרק נ"ב, עד עמוד 146 באמצע. אדמו"ר זקן הסביר לנו שהשכינה, מקור החיות האלוקית של כל נבראים, אין אנו יכולים לקבל את האור שלה כמו שהיא מצד עצמה, על דרך אור השמש בגוף כדור השמש, אלא עליה להיות מלובשת בלבוש שמצד אחד הוא מעלים ומסתיר, ומצד שני בזכותו הנבראים יכולים לקבל את אור השכינה ולקבל חיות עבורם. הלבוש הזה הוא בעצם חוכמתו ורצונו, כפי שמלובשים בתורה. אומר אדמו"ר הזקן, בעצם התורה והשכינה יורדים מעולם לעולם. אז כאשר התורה יורדת ומתלבשת בכל עולם ועולם, גם השכינה המלובשת בתוכו יורדת מעולם לעולם. והלשון היא ככה, ובירידתה, בהשתלשלות מעולם לעולם, בירידת התורה מעולם לעולם, גם השכינה ירדה והתלבשה בה בכל עולם ועולם, וכל מדרגה שהשכינה נמצאת באותו עולם, כפי שהיא מלובשת בתורה, זה נקרא היכל קודש קודשים שבכל עולם לעולם. כמו שיש בעולם הבריאה, יצירה, עשייה, עד לקודש הקודשים בעולם הגשמי כפשוטו. וכמו שכתוב בזוהר ועץ חיים, שהשכינה שהיא מלכות דאצילות, בלשון הקבלה השכינה נקראת מלכות דאצילות. מהי בעצם המלכות דאצילות, או השכינה לגבינו? שהיא בחינת גילוי אור אינסוף ברוך הוא וחיות שמאיר לעולמות. ולכן ספירת המלכות הזאת נקראת גם בשם דבר השם ברוח פיו כביכול. על דרך משל, כמו שבאדם הדיבור מגלה מחשבתו הסתומה ונעלמה לשומעים, זה נקרא בשם דיבור. כך כביכול ספירת המלכות של עולם הצילות נקראת בשם דבר השם רוח פיו. היא כל עניינה בעצם להתגלות לנבראים. אז על מנת שהיא תתגלה לנבראים, היא צריכה לרדת לדרגה של כל עולם ועולם. אז אותה ספירת מלכות דאצילות, היא מתלבשת בהיכל קודש קודשים דבריאה, שהיא חוכמה בינה ודעת דבריאה. כמו המשל שהנשמה ראשית התגלותה בגוף, היא קודם כל בהתלבשותה במוחין שבגוף, ואחרי שהיא מתלבשת במוחין, היא הולכת ומתפשט לכל האיברים, ככה בעצם על מנת שיהיה גילוי השכינה לכל העולמות, היא צריכה להתלבש במוחין שבתוך כל עולם ועולם, והוא נקרא בעצם היכל קודש קודשים. במקרה שלנו, בדרגה הראשונה שאדמו"ר הזקן מתאר בסדר השתלשלות, היא חוכמה בינה ודעת דבריאה. אבל היא עדיין עוברת עוד התלבשות, עוד השתלשלות. ובהתלבשותם של החוכמה, בינה ודעת, של הבריאה, שבתוכה השכינה, במלכות דבריאה, נבראו הנשמות והמלאכים שבבריאה. כתוצאה מההתלבשות של המוחין בספירת המלכות של אותו עולם, מתחילה להיות בריאה באותו עולם, בהתאם לדרגתו, במקרה הזה, נשמות ומלאכים שבעולם הבריאה, וכאן מדובר על מלאכים עליונים או נשמות מבחינת מדרגת הנשמה שבהם. כמו שהנשמה, כאשר מתלבשת בגוף, היא חייבת לעבור דרך המוחין, ומהמוחין מקבלים כל האיברים את חיותם, ככה בעצם כל נבראים שבאותו עולם מקבלים את החיות האלוקית שלהם דרך התלבשות השכינה במוחין, ומשם מתפשט לכל האיברים, ודרך ספירת המלכות שעניינה לגלות בעצם את השכינה לאותו עולם. בנוסף לכך, חוץ מהנשמות והמלאכים, גם בעצם מתגלה התורה. התורה מתגלה באותו עולם, בהתאם ללבוש אותו עולם. ובמקרה שלנו, בעולם הבריאה, גם משם נמשך התלמוד שלפנינו. הדיוק הוא תלמוד שלפנינו, כמו שאנחנו מכירים אותו בלשון הגברה. וכמו שכתבנו לעיל בשם התיקונים, למה דווקא התלמוד בעצם נוצר בעולם הבריאה? כתוב בשם התיקונים שבעולם הבריאה מאירות ומשפיעות שם חוכמתו ובינתו של אינסוף ברוך הוא בחינת צמצום עצום, בכדי שיוכלו הנשמות והמלאכים שהם בעלי גבול ותכלית לקבל השפעה מבחינת חוכמה ובינה ודעת אלו. זאת אומרת, ירידת השכינה שהיא מתלבשת בתורה מעולם לעולם, היא פועלת א', בריאת הנשמות והמלאכים, ירידת התורה פועלת שכרגע בעולם הזה מתגלה דרכה החבד, בעולם הבריאה החבד של התורה, שבעצם זה ההבנה וההשגה בחוכמת התורה, שבמקרה שלנו זה נקרא התלמוד. ולכן נמשך משם התלמוד,
שכל עניין התלמוד, שהוא גם כן בחינת חוכמה בינה ודעת, שהתלמוד הוא טעמי ההלכות על בוריין, והטעמים שהם בחינת, והטעמים שהם הם בחינת חוכמה בינה ודעת. זאת אומרת, אם אנחנו נחלק את התורה לתלמוד, משנה, מקרא, אז בעצם התלמוד הוא ההסבר להלכה. הוא הטעם להלכה, והטעם בעצם היא סיבת הדבר, היא לא רק סיבת הדבר, היא הסבר למה בעצם, למה בעצם המצב, למה בעצם ההלכה היא בנויה ככה, היא בעצם חוכמה בינה ודעת. ובאותו עולם, בעולם הבריאה היוד, והוא מאיר שם החבד של הקדוש ברוך הוא, אינסוף ברוך הוא, על כן מירידת התורה לשמה, מתגלה דרך אותו עולם, החבד שבתורה, שבעצם זה התלמוד שלפנינו. וההלכות עצמם, הם ממידותיו של אינסוף ברוך הוא, שהן חסד, דין ורחמים, שמהן נמשך היתר מצד החסד, והאיסור מצד הדין, והכשר והפסול והחיוב והפטור, כמו שכתוב בתיקונים. זה כבר שייך לעולם היצירה, ועל זה אנחנו נראה בהמשך, בעזרת השם, בתניא היומי של היום הבא.